ערב טוב לכולם. חשבתי באמת לדבר קצת על יעקב עורך הדין, גם על עבודה משותפת מסוימת שהייתה לי איתו בימים שלפני מינויי לבית המשפט העליון, וגם על מספר הופעות שלו בבית המשפט העליון בתיקים שישבתי בהם. דווקא דברי הברכה ששמעתי אותם והדברים החמים, בעיקר של היועץ המשפטי לממשלה ושל השרה שקד, גורמים לי לדבר על משהו אחר לגמרי. היועץ המשפטי לממשלה אמר שיעקב היה אדם שידע להזדהות עם מצוקות של אנשים. הסיפור שאני הולך לספר לכם מתרחש בשנת 2006, שנה לפני שהוועדה לבחירת שופטים בחרה בי לכהונת שופט, אירע אירוע טרגי לחבר מאוד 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 קרוב שלי. משבר קשה בחיים, אדם שפתאום הפך להיות מושא למתקפות של תקשורת, ללעג, לבוז, לביקורת איומה. זמן קצר אחרי האירוע שבגללו התהפכו חייו של החבר שלי, אני מקבל טלפון מיעקב בבוקר יום מסוים, והוא אומר, אני רוצה לבוא אליך למשרד. אמרתי לו, בוא, לא יכול להגיד לי, יעקב, לא. באותו יום אחר הצהריים הוא מגיע ביד שלו שקית פלסטיק, כבדה גדולה כזאת, הוא מניח אותה על השולחן ומוציא ממנה 10 ספרים. והספרים מלאים בדבקיות, כתומות, צהובות, ירוקות, לפי מיטב זיכרוני, והוא אומר לי, יורם, אני מבקש שתיתן את 10 הספרים האלה לחבר שלך, תבקש ממנו לעיין בעיקר בקטעים שסימנתי, עשרות רבות של דבקיות, אני בטוח שזה יעזור לו להתגבר על התקופה הקשה, הנוראית, שהוא ניצב בפניה. אמרתי לו, יעקב, למה לקנות 10 ספרים? אולי זה לא ידבר אליו. אז הוא אומר, ראשית, 7 מהספרים מהספרייה האישית שלי, של גדולי חז"ל, ספרי הגות, שיכול להיות שידברו אליו, אבל ליתר ביטחון, יש גם 3 ספרים שהם של פילוסופים זרים, אחד מהם מוזכר מקודם על ידי אלעד, רולס. ואז אני אומר לו, ואיך להגיד לו לגבי הדבקיות? אז הוא אומר, זה הולך ככה, הדבקיות הירוקות חשוב לקרוא, הדבקיות הצהובות רצוי לקרוא, והדבקיות הכתומות אפשר לקרוא. אבל אל תגיד לו את זה ככה, כי הוא עוד מסוגל, כי הוא אדם מאיר מחשבה, לקחת את האותיות הראשונות של חשוב וראוי ואפשר, והוא עלול לתרגם את זה בצורה שאיננה רצויה. המחווה הזאת לדעתי הייתה יעקב בהתגלמותו, בן אדם שיודע לחשוב על האחר, אבל גם לעשות משהו מיוחד, לסמן את אותם קטעים ב10 הספרים, 3 מהם, כפי שציינתי, נרכשו על ידו, כנראה באותו בוקר. זה דבר שטעון זמן, טעון תשומת לב ומחשבה, והוא ידע לעשות את זה, זה מאוד מאוד ריגש אותי וגם את חברי. אז זה הסיפור שהחלטתי לספר אותו במקום הדברים על יעקב כמשפטן, שאתם כולכם יודעים עד כמה הוא היה מבריק בעשייתו, מקורי, מבריק, יצירתי, חד מחשבה ומהיר מחשבה. בערב ראש השנה, שנה לאחר מכן, הייתי אמור אוטוטו להיכנס לתפקידי כשופט, הוא מטלפן לאחל שנה טובה, והוא אומר, אני רוצה להגיד לך רק דבר אחד, יורם, תזכור את המשפט הזה שמיוחס למונטסקיה, אני אגיד לך את זה בלשון יחיד, כשתשב על הכיסא הרם והניסה, תזכור שאתה יושב בסך הכל על התחת שלך. אז הוא גם אמר לי שהוא מקווה שאני אעשה עבודה טובה, וידע שאני אעשה עבודה טובה כנראה. אגב, הילד הוא מאוד שמח על זה שפנית אליי והצעת לי להיות ראש הוועדה למניעת הרשעות שווא, נושא שעמד במרכז מחשבותיו במשך שנים, הרצון והצורך
להגן על חשודים, על נחקרים, על נאשמים, ואני מקווה שבעשייה הטובה שלנו אנחנו גם קצת עושים דברים שיסמכו אותו שם למעלה. אז תודה רבה לכולכם.